רק שנייה, מה זה? מה הבאת? קניתי ספר לכל ילד בנערים. כן, איזה ספר? עם הקדשה של מכבי יפו. הלך לחתים עכשיו את כל האוהדים עם הקדשה, שאנחנו אוהבים אותם ואת המשפחה שלהם. נאחל להם הצלחה, שישחקו בבוגרים מול 10,000 איש בבלום. תודה רבה. אבי. יורא שפיגל מול קביליו. והצליח לעצור את הקביליו. ושוב! איזו שמחה במחנה של יפו. איזו שמחה. שפיגל נעצר קצת כדי לעצור את קביליו. אחת, שמאלה, קביליו נקטוב. אחרי שנים ההגדה חוזרת, היא פתאום חיה ונושמת, זוקפת ראש לליבי חודרת, הנשמה שלי מתעוררת. זו יפו, זו יפו שלנו, של קביליו, הוננה והמיגה, של שכטר, של מוצי ושל דיגמי. זו יפו, זו יפו שלנו, של קביליו, הוננה והמיגה, של שכטר, של מוצי ושל דיגמי. זו יפו, זו יפו שלנו. נעמוד עכשיו ביציע ונריע בחול ושופר, לך אהובתי האחת שלי, להחזיר אותך אל הרקיע, כי אי אפשר להרוג את העבר. יפו יפו לך אני מריה, ועתיד גדול אני מציע. זו יפו, זו יפו שלנו, של אברהם אלישע על כל אומרה, של בוחות, של קליש וגם זוהר. זו יפו, זו יפו שלנו, של אברהם אלישע על כל אומרה, של בוחות, של קליש וגם זוהר. זו יפו, זו יפו שלנו. נשבענו כולם להתאחד, לתת לך יד ולעודד, היידה בי והיידה בו, נשאר בקול גדול. זו יפו, זו יפו שלנו, לא נשכח אותך לעולם, להיות איתך אנו רוצים, כי אהבה כזו יש רק פעם בחיים. זו יפו, זו יפו שלנו, של אברהם אלישע הכל אומרה, של בוחות, של קליש וגם זוהר. זו יפו, זו יפו שלנו. רק שנייה, מה זה? מה הבאת? קניתי ספר לכל ילד בנערים. כן, איזה ספר? עם הקדשה של מכבי יפו. הלך לחתים עכשיו את כל האוהדים עם הקדשה, שאנחנו אוהבים אותם ואת המשפחה שלהם. נאחל להם הצלחה, שישחקו בבוגרים מול 10,000 איש בבלום. תודה רבה.